רבנו אומר יסוד מאוד גדול בדרך התפילה. לפעמים אם אנחנו זוכים, אנחנו רואים שהתפילה שלה נתקבלה. היינו צריכים איזה ישועה, עזרה, יכול להיות בפרנסה או בעניין אחר, ולפעמים התפילות שלנו מתקבלות. אומר רבנו שבשעה שהאדם רואה שתפילתו מתקבלת, תמיד להזכיר את זה לעצמו. בכל יום מתבונן לזה, אני רואה, הנה, התפילה שלי התקבלה, היא פעלה. על ידי שהאדם מתבונן בזה שהתפילה שלו התקבלה, וכל הזמן מזכיר את זה לעצמו, הוא מעורר בתוכו את אור התפילה. מהו אור התפילה? אור התפילה בתוך הלב שלנו זה שאנחנו מרגישים רצון, השתוקקות, ומאמינים שהתפילה פועלת. כשאנחנו זוכרים את התפילות שהתקבלו וראינו את הישועות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, על ידי זה אנחנו מחיים ומחזקים את עצמנו בדרך התפילה. ואומרת הגמרא במסכת ברכות, הלוואי שאדם היה מתפלל כל היום. אומר על זה החפץ חיים, שאילו האדם היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא בארבע קירות ביתו, ומספר לו כל מה שעובר עליו, ומבקש, ומודה לו, ואם עשה דבר לא טוב, מתחרט. אילו האדם, כך אומר החפץ חיים, אילו האדם יעשה את זה בארבע קירות ביתו, כמה צער, כמה גזרות וכמה דינים מבטל מעל עצמו. עצם העובדה שאדם מתחבר עם הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, על ידי זה אדם מבטל מעל עצמו גזרות, דינים ואיסורים גדולים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.